קוחנובסקי, אז יושב עד הפרויקט משרד הביטחון בין אמריקה לגנץ אומר שמונה ים פסיפיקו משליים קוחנובסקי השם דיבור לך להצליח צריך להבטיח כל מה שצריך להבטיח בעניינים של ביטחון ממש. תודה רבה כבוד הרב, אני באמת מרגיש רגשות גדולה לפגוש אותך. נוכל לנצל ולבקש את ברכתך לקצין שנמצא אצלי במשלחת וקיבל עלינו שיתוק, שמו עודד יונה בן שרה. תקצר להזדקה בשבילו, וכדאי שיבדקו התפילין שלו, וזה יש לי בביטחון. ברכה והצלחה. תודה רבה, תודה רבה. כאן איננו מובן ביוחס ביטחון גשמי, אבל מובן ביוחס ביטחון רוחני. בשורות טובות. הצלחה. זה מה מוישה אשכנז הוא מהמינהל. מוישה אשכנז הוא גם כמשרד הביטחון המנהל. בשביל הביטחון כדי שלא נצטרך לביטחון גשמי.